שלום, הגעתי השבוע אחרי נפילה מהאופנוע, החלקתי על האופנוע, כאבים בכתף צד שמאל, סיפרתי לאלון על הכאב, והוא הבין את הבעיה שיש לי את המגבלה בכתף, שמאוד קשה לי להרים אותה בתנועה, והוא שם לי שתי מחטים, והקלה הייתה מיידית, ממש 2-3 דקות, מה שבמשך כל השבוע ניסיתי עם ג'קוזי ו... קצת עיסוי, קצת אמבטיה חמה, מיידי, ממש מיידי. המים לא עזרו, הדיקור כן עזר. תראה לנו? מדהים. בחיי, אמיתי. שבת שלום.